אין טעימה, צריך לבדוק את זה. לא, לא. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no... רונן. רונן, דחוף. רונן? מה? רונן? היום הפרק הראשון של הטרולרים. מה קרה? מה זה מההתרגשות? מה יש לך על הפנים? זה מההתרגשות? יאללה, יש לך עכשיו, יודע מה? תן לי משהו. הדבר הראשון שאתה רוצה שנעשה היום, זה מה שאנחנו עושים לכבוד הפרק הראשון. תגיד עכשיו, 3, 2, 1? עוגה? יאללה בוא. אז אחרי שאנחנו התלבשנו, אנחנו הולכים... אנחנו עכשיו נלך לקניות ונתחיל להכין את העוגה שלנו לקראת ההתחלה של הערוץ. חלב. צ'יפס? יאללה. אין, מה צריך צ'יפס? נכון, צ'יפס צריך גם בעוגה. תראה, נכון, יש את השוקולד עם... זה השוקולד שתמיד שמים בעוגה, נכון? שוקולד מריר. אז בוא ניקח בכוונה או את הבלונדי. לא, זה תקן. לא, הנה, הקרייזי, בוא ניקח אותם. לא, זה עם בגלה גם, זה לא קשור לחיים. אז ניקח אותם. אם זה לא קשור, אז צריך לקחת את זה לעוגה. קח עוד אחד. בסדר, קח עוד אחד. נראה מה מצד, אתה רואה את זה? נו. אז לא זה. אתה רואה? מה שצריך תמיד קשור לעוגה. נו. תערובת לפיצה. תערובת לפיצה זה דבר טוב. תערובת לפיצה וצ'ילי. הבנתי, סבבה. קמח תופח. תמיד צריך קמח תופח, זה תמיד טוב. אנחנו לא יודעים אבל איך לעשות זה עוגה, עדיין. אז קמח חיטה מלאה, חיטה מלאה, לא אתה רואה? זה מסוכן? מה זה שיפון, לא? לא, הנה זה שיפון, קח את השיפון. לא, שיפון זה לחם נראה לי, אתה יודע? אני לא יודע מה זה. שיפון? בוא, נקח קמח, נראה מה יהיה. חשוב מאוד זה להסתרק. כן, זה חשוב, במיוחד עם הסל שלך. הזקן זה פה. רואה? במיוחד שיש הרבה זקן, הרבה שיער, זה חשוב. זה מאוד חשוב. הבנתי. עכשיו אחרי שלקחנו את כל הדברים, נראה באמת מה צריך לעוגה. איך מכינים עוגה עכשיו. אחרי שהחזרנו את כל הדברים, מצאנו את הדבר הזה, עוגות בוחנות כבר. נראה לי שאנחנו ניקח את זה, לא? מה אתה אומר? לבני נשמע טוב. אנחנו סתם אספנו דברים פה בערך שעה בסופר. הדברים היו קשורים. בטח. לא, קמח. לא, סתם אמרתי קמח, כאילו. שלום חברים, ברוכים הבאים לתוכנית הבישול שלי. היום אנחנו נכין עוגה. עוגה מיוחדת עם כל המצרכים הכי חשובים. למה קנינו את זה? לא יודע, זה נראה חולה כזה, אתה יודע? שמנת להקצפה. טוב, אנחנו רק צריכים את הדברים האלה. קצפת ועוגה מוכנה כבר. יש לנו פה את הביצים, שמן, כוסות, משהו מסתובב. משהו מסתובב, כן, זה בדיוק המשהו המסתובב הזה. כאן יש לנו פה. מה לבדוק אם המים תקינים? תקינים המים? תסתכל, בואו ותעשה זום. מה זה, קצת עם עכבישים וכל זה? זה טוב עכבישים. יש לנו פה רכבת. זה רכבת בראש שלך, תגיד לי. מה, אתה ראית את המתכון, לא? אני לא באמת יודע לבשל. תחפש את זה כבר. יאללה, מה? רשום פה על זה. טוב, בוא נפתח תסתכל על זה, כן. כל זה. כן, את כל זה. צריך לזום על הפנים. חבלה. זה מטרנה. אין טעימה, צריך לבדוק את זה. אתה בשנייה? זה טוב. אז כל זה הכל לפה ככה? כן. כן? לא, זה טוב. הוסיפו 4 ביצים. אנחנו צריכים עכשיו 150 מיל מים. מיליון כאילו מים. מיליון, כן, כמו מסוס. גם מסוס, זה טוב. 150 מיל שמן ו4 ביצים בכל זה. טוב. בוא נעשה דבר כזה, אלבר. 200 שקל. אתה אוכל את הביצה? 200 שקל על הפרק. אתה רוצה שאני אגיד כאילו? לא, כי יש פה מים. תרגיש, תראה מה זה, מה אתה חולה? אני אגע בזה. זה ביצה אמיתית? כן, נבדוק את זה. כן, ביצה אמיתית לכל דבר. 200 שקל, תאכל את זה. אין ביש ככה, טעימה. נו, איך זה טעים? תראה איזה קטנים. נכניס את זה בפנים? לא צריך חזרה, אם כך מים, יכול להיות. אני לא מרגיש את הפנים. מה זה הטעם הזה? זה בריאות. בודי בילדרים עושים את זה תמיד.
טוב, אחרי שאני מקווה שאתה חי, בוא, כך, קיבלת את זה ביושר. שים בחזייה, כן, בחזייה. טוב, אז אנחנו נשים. רונן! היינו עם 4 ביצים. נכון? נכון. רגע, איפה הביצה השנייה? נכון. מה? יש פה 2 ביצים. למה? כנראה. 2 ביצים. זה ביצים של סוס, אתה יודע? אני רואה. טוב, אחרי מה שקרה, אלברט כבר לא כשיר להכין עוגה, אז הוא יצלם אותנו בינתיים. הנה, הבאנו לנו 2 ביצים. ביצים, כמו שאלברט אחר. תיזהר. זה ביצה קשה. מאיפה הבאת? הנה, זה נשבר. אוהו, יופי. זה... זה, אם אני לא טועה, 200 אני חושב, משהו כזה. מה, 200 מה? נמכר בזה, במרקט של המסוס? זה שמן. איי. וואי, אני מרגיש שמתחיל להיות לי מוכן. יש לי עוגה בבטן כבר. וואו, אני מרגיש כאילו יש לי שניצל בבטן. באמת שתית את זה, זה כמו שניצל, כאילו אתה שותה שניצל. למה שתשתה שניצל? לא יודע, אם שמים לך בקנקן שניצל, מה אתה לא אוכל? אתה שותה שניצל. תחשוב מילקשייק שניצל. וואו. תחשוב. אנחנו נעשה את זה מתישהו. תחשוב. אנחנו נעשה את זה מתישהו. 150 ליטר מים. זה אתה תמשיך? יש לי עדיין טעם של שמן. טעם של שניצל, לא שמן. בתור לזקן, אתה יודע, צריך לעשות ככה. שמן לזקן, וואו. 5-6 שקל. אתה קונה את זה בסופר. ככה, טעם. וואי, זה חזק. במיוחד עם הזקן שיש לך. לערבב קל, לא יודע, אני מפחד לערבב. מה זה? זהו, מוכן. אתה לא צריך מיקסר, לא צריך כלום. זהו, זה מוכן. אין לי גרון בגלל השמן. זה פתח לי את הגנה נשימה פה. תשמע, זה טעים. בוא תיתן. וואו. לא. בוא תיתן. זה היה כדי לבדוק אם זה סמיך מספיק. גם לי הבטן. תיתם טיפה. כולם שמים שוקולד מריר בעוגות, בדברים האלה. זה מה שאנחנו שמים. שמים כמה חתיכות שוקולד. אתה שם את השוקולד בתוך זה? כן, מה? למה? ואז שוקולד מעל גם. נראה לי שיש לי על הפנים קצת זה, וניל. אני לא בטוח. אתה רוצה אני אשים לך את מה שיש לי פה? בזקן? לא בזקן, שים פה כזה. תעמוד. זהו. דלקתי על הביצה האחרונה. זה מרענן את המצח, אתם יודעים? אם אתם רוצים מתכון ככה לקרם פנים משהו, לוקחים טיפה פה, מורחים קצת על כל המצח, קצת פה, לוקחים עוד טיפה, גם פה, וזהו. זה בריא לאור פנים, מאוד בריא, גם פה אם אתם רוצים קצת, זה מאוד בריא. זה לאור פנים כבר מתחת לזקן. לאור פנים שלא רואים בכלל הזקן. מוצאים את השוקולד. מה זה? תצא כבר. אוי, משהו אף רונן. משהו אף? אני לא יודע, כל מיני דברים אף. משהו אף? מלא דברים עפו. נו הנה, הצלחתי להוציא. טוב, עכשיו אנחנו נוציא 2 תבניות לפי מה שרשום פה. הספיק לנו ל2 עוגות? רשום 2 תבניות, הספיק לי. בוא נראה. הופה. הנה, הספיק לעוגה אחת. תחשוב, דברים נשפכו קצת לצד, לא יודע. מעניין איך הדברים נשפכו לצדדים. לא יודע. לא כבר, שזה יראה, למה נביא תיקח לעזאזל. ככה קצת. קצת על השעון, תראה לי איך זה קצת על השעון. כן, קצת שלא יראו את השעה, תסתכל. שלא יראו קצת השעה. מזלי שזה שעון אמין למים. מה זה, יש לך עוד פצעים. איפה? מה? מה זה, נעלמו לך פצעים? זה, תשמרו לאחרי זה אם צריכים לאיזה קרמים או כל מיני דברים, זה מאוד טוב. ועכשיו אנחנו כנראה נעבור לשמנת קצת, אבל צריך לשתות כנראה. A few moments later. סתם אחרי ששטף ידיים, מה הסתכלתי?
200 שקל שלי. כל הכבוד לך. זה יכול ליפול מכאן? טוב, אחרי שהתנקנו טיפה את הפנים ואת הידיים קצת, נעבור לצפת, איך שלא נקרא לזה. הנה ככה. עכשיו שופכים את זה ככה, כן, ביחד. עם כל זה, כן. זה נותן למעין טעם וניל כזה טוב לכל הקצפת. למרות שזה כבר בטעם וניל. טוב, נוסיף את הפודינג הזה. מה זה, תראה לי? זה אף זה זה היה מלא באוויר, וכל האבקה התפסה לי בפה. זה כמו שצריך. עוד פעם טעם של מטרנה. ככה זה... תראי מה יש לך, תינוקות אוכלות או אוכלות? אני לא יודע. כן, זה גם אפקט. אני לא בטוח שאפשר להקציף את זה ככה, אתה יודע? תקציף את זה, אתה רוצה. יש קצפת? לא. מתחיל להיות. איכשהו. זה טעים, אתה יודע? למה אני לא רוצה לגעת כבר עם הידיים? יא בן אלף! אין לי מצלמה נראה לי. אין לי מצלמה. אין לי כלום. כשהעוגה תהיה מוכנה, נשים את הקרם ואז נטעם אותה. זה מה שאנחנו עושים לכבוד הפרק הראשון, חוגגים עם עוגה. ילדים, אל תנסו את זה בבית. כן. 1 hour later. בוא תראה. וואו, זה גם נראה טוב. מישהו רוצה לדעת איפה העוגה השנייה? איפה העוגה השנייה, רונן? שמרנו את זה קצת שיהיה לנו אם אנחנו רוצים לטייל או משהו, אתה יודע, זה טוב. כן, זה בכלל לא יצא לחתולות למטה שיוכלו. עכשיו אנחנו נשים את הקרם פנים הזה. זה קרם פנים, זה טוב. זה טוב. אני אקח קצת מהשוקולד. וואו. כן, חלק מהשוקולד לא בתוך השוקולד. טוב רונן, אני רוצה כבר לטעום, אני אקח את זה תחתות. לא. מה? זה? הבנתי. טוב. תודה. זה טוב, עם הברזל גם. הוא טעים. רונן, העוגה הזאת טעים רצח. אני בא לך שזה טעים רצח. אני יודע. זה לא כליל בית אפילו. אני לא צריך צפיות, זה טעים רצח. אבל אני לא חושב טעם של חלודה קצת. חלודה? רק שתדעו שזה מרכיב מאוד חשוב. מרכיב מאוד חשוב במה? בעוגה? זה סידן. אני אומר לך שזה סידן. כן, טעים. וואי, זה רצח. רונן. מה צריך להזכיר לצופים בבית? זה לא הולך ככה. יוטיוב עושים הרבה היום בלאגן. יוטיוב עושים הרבה בעיות בזמן האחרון, רק שתדעו, טעים איפה שאהבו את האקט. אל תשכחו לתת לייק אם אהבתם, ומאוד מאוד חשוב זה הפעמון, שכל פעם שנעלה סרטון, ככה תדעו שאלה. אנחנו היינו טרולרים, יאללה ביי.